זה אני נמצא בתוך פארק שלג מטורף שנבנה בתוך קניון. כן, דוביי פשוט השתגעו. היום בסרטון אני הולך לעשות את האטרקציות הכי מטורפות שיש למקום הזה להציע. ביי ביי. אז אם אתם מוכנים לסרטון המטורף הזה, תנו בלייק ותירשמו לערוץ, ויאללה, בואו נתחיל. אז כשנכנסנו לקניון, קודם כל ראינו את קרפור סניף דוביי. בואו נראה אם זה כמו בישראל. זה הקרפור הכי גדול שראיתי. זה הסניף קרפור הכי גדול שראיתי בחיים, קבלו. כל זה. וזה ממשיך, זה אשכרה ממשיך לשם. זה מטורף. אז אחרי שהתלהבתי עם הקרפור, התחלנו להתקדם לעבר המתחם. וואו, אני לא מאמין. תראה, זה מטורף, כל שם שלג. איפה הכניסה? וואו, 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 וואו. תקשיב. יואו, יש שם רכבל, אתה רואה? יש שם רכבל. יש לנו גם ניסיון אחד על הרכבל. שלום מיסטר אייל, שלום, שלום. חבר'ה, קיבלנו כפפות. טוב חבר'ה, הביאו לי כאן מעיל וכפפות ונעליים וגרביים, כל מיני דברים. ואני עכשיו מתלבש. אוקיי חברים, התלבשתי. יש לי כפפות מיוחדות, יש לי... זה הכובע השמש הרגיל שלי. יש לי מעיל מיוחד, יש לי מכנס מיוחד, יש לי נעליים מיוחדות. ואנחנו עוד שנייה נכנסים למתחם. הנה הכניסה חברים, אנחנו עוד שנייה נכנסים. וכשנכנסנו לא האמנו איזה קור היה בפנים. וואו, כפוף פה. וואו. רגע, זה באמת שלג. תיגע. תראה, יש כאן אנשים שיושבים ואוכלים ארוחת ערב כאן בחוץ. תקשיבו, יש פה מתחם מגניב, כל פה מושלג. אנחנו מרגישים במינימום רוסיה הסובייטית. אז אחרי שהתלהבנו מאיך שהמתחם נראה, התחלנו לחפש איפה יש אטרקציות. טוב, בואו נלך לחפש איזה מתקן. הופה, הגענו לסנואו במפר. מה זה סנואו במפר? יש כאן מכוניות מתעקשות, אני מת. יש פה מכוניות מתעקשות. מכוניות שלג מתעקשות. אז עלינו למעלה והתחלנו את האטרקציה הראשונה שלנו. היידה מזחלת, יאללה, אנחנו עפים למעלה. מאיפה מתגלשים? מאיפה מתגלשים? יאללה חברים, אני עומד להתגלש פה. אז המדריכה הסבירה לי איך לעלות על המזחלת ואיך להתמקם עליה, ואני הקשבתי לה כמו ילד טוב. Go down. I need your head to touch. Alright. Okay, now press your arms. Huh? Press your arms. Hug yourself. Okay. Letting you know. גדול. היידה. כל כך אהבתי על זה שטסתי לעשות את זה עוד פעם. הופ, ביי ביי. הופה, מה זה? יש פה נראה לי איזה מתקן. מה זה? מעניין. יש כאן מכוניות מתנגשות ואני ואבא שלי בולולים עליהם. בוא ננסה. עם רגל אחת ומצלמה. הופה. זוד. מי נתן לך רישיון? סע. וואו, וואו, וואו. וואו, וואו, וואו. אבל עברתי תיאוריה, למה אני נוסע ככה? היי, מכונית ריקה, מכונית ריקה. בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה. חברים, אני עכשיו עושה טסט. למה אני נוסע אחורה? מה קורה פה? אחי, נעל שורלק. רגע, אני צריך לעבור את הטסט, אל תנגש בקיר, אבא, בוא נראה אותך נתקע בי. אין מצב שאתה תראה תפוס אותי. ביי ביי. לא, אתה לא עומד לתפוס אותי, אין מצב שאתה תראה תפוס אותי. תמרח. לא, די. איזה בוסה. אז כשסיימנו וירדנו למטה ראינו את זה. תראו, עשו כאן כאילו יש כאן מפולת שלגים וכאילו נפל שלג ושמו על זה גדר, אני מת. אתה רואה את הכדורים שם? הוא לפני שנייה נפל, ראיתי מישהו מתגלגל עם הכדור. תראה, כתוב כאן רמדאן עם דוביי. למה באנו ברמדאן? אבל מה רמדאן? יש כאן עצים של עלק רמדאן, שקרנים. יואו! מיסטר סנואומן, how are you doing? איך אתה? מיסטר משלג, איך אתה? are you good? יואו, יש שם הבוב, אני חייב לעשות את הבובים פה. תראה איזה מגניב, יש כאן מסוע שנראה לי מביאים לנו לכאן הבובים. ואז אנחנו הולכים עם הבובים למטה. איזה מגניב. We need two abubs. קראת לי? אבוב? אבוק. מביאים לנו הבובים. הביאו לנו הבוב מחובר. כאילו, ששנינו נכנסים. אוי, לא, זה יהיה כואב. יש שם רשת ענקית שאנחנו פשוט טסים אליה, כן, שהמצלמה לא תעוף לי. בסדר, היא אמורה לשרוד את זה, מצלמת אקשן. אז עלינו לאבוב ותתעלמו מהתגובה המוגזמת שלי, אין לי שמץ למה צרחתי ככה. תראו את הרכבלים, שם יש ממש כאן רכבלים וגם אנשים שעושים סקי, אבל אנחנו לא יודעים לעשות סקי, אז אנחנו לא נעשה היום סקי. רכבל אנחנו חייבים לעלות עליו, חייבים. ואז החלטנו לעשות אבוב מסוג שונה. חברים, אנחנו עומדים לעשות את זה עכשיו. אני מת מפחד. וואו! איי, וואו!
לכדור. האמת שזה היה טוב, זה היה ממש כיף. רגע, אנחנו נכנסים לכדור הזה עכשיו. חייבים להיכנס לכדור הזה עכשיו, חייבים. תראה איזה גודל כדור. בוא'נה, זה ענק. וואי, זה בטח כאילו זה כואב. תשמע, זה גדול פי איזה 20 ממני. הופה חברים, אנחנו נכנסים למתחם של הכדורים, והנה המפעיל שלנו, הוא יבוא ויעזור לנו. טוב, אני נכנס לכדור. אז נכנסתי לכדור עם המצלמה, אבל בלי המשקפיים, ואז המפעיל התחיל לעשות לי בעיות. קבע? בקיצור, התווכחתי איתו כדי להכניס את המצלמה, אבל בסוף התפשרתי בזה שאבא שלי יצלם מבחוץ. אבל הייתה בעיה שהוא לא יכל להביא לו את זה בלי לעזוב את הכדור, אז לא ידענו מה לעשות. לא, אני צריך עכשיו. Why you brought it back here? I don't know. אז לפחות אבא שלי צילם אותי מהטלפון שלו. אז אחרי שסיימנו את הכדור הלכנו לרכבל ולא ידענו שאפשר לעלות ככה ספונטני, אבל בסדר, עלינו. הופה, נייס. חברים, אנחנו עולים למעלה ברכבל, בשלג, תראה, יש כאן מפולת שלג. הם ליטרלי מתקנים את השלג. ואז באמת התחלנו לעלות לגובה ממש גבוה. תקשיב, אנחנו עולים לגובה גדול. טוב, זה זז לאט, כי זה רכבל. אבל האמת זה אחלה. וואלה, שווה, נכון? וואלה, אטרקציה שווה, ממליץ. וואלה, שכל הרכבלים ריקים. אנחנו בין היחידים פה. גם במקום הזה, עכשיו בשעה הזאת, כבר זה 10:30 בלילה, אין הרבה תורות, זה שווה. תקשיב, אנחנו ממש גבוהים וזה לא חגור כאילו עד הסוף. אנחנו ממש גבוהים. ילדה בת 3 עושה סקי ואני לא יודע לעשות סקי. ואז משום מקום הגיע צלם שאמרנו לעשות פוזות בשביל תמונות, ואז גם אשכרה הביא לנו כרטיס לתמונות. Thank you very much. הופה, קיבלנו כרטיס לתמונות. 100% כסף. גנבים דובאים שלנו. אנחנו עכשיו עולים לגובה, רגע, יש סיבוב גדול. תראי, איזה חוויה? הופה, הנה החברים שלנו עושים פה סקי. וואו, איזה גובה שם, וואו. תראי, וואו, טוב, זה טוב. הוא טוב זה. היי, סמאקה, שוי סמאקה. היי, הלו. לא, יסתומים. הלו. כשהגעתי את היפני הזה, כבר 5 פעמים אומר לו הלו. אוי. אז אחרי שסיימנו את כל המתקנים ובאמת ממש נהנינו, ראינו את המתחם מהזווית הזאת והיה ממש יפה. עכשיו הגיע הזמן לסיכום. תקשיבו, זה אחלה מקום, אני ממש ממליץ על המקום הזה אם אתם מגיעים לדובאי. גם הביאו לנו כאן כרטיסים שכל הדרך נגיד ברכבל צילמו אותנו וגם בכדורים צילמו. קיצור, עשו לנו טון התמונות ואנחנו סורקים את הברקוד הזה, אנחנו מקבלים את כל התמונות. לא יודע אם זה עולה כסף, אני מקווה שזה לא יעלה כסף. אבל ממליץ מאוד על המקום, וואלה, המקום מצוין. אז חברים יקרים, מקווה מאוד שנהניתם מהוולוג. אם לא ראיתם את הוולוגים האחרים מדובאי, רוצו לראות אותם, ממש ממליץ לראות אותם. יהיה ממש כיף, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. צ'או!